יש היום 45,000 דירות השנה, שזה, סליחה? התחלות בנייה חדשות, שזה כמעט 50% יותר ממה שהיה ממוצע בעשור האחרון. זה הישג חשוב, זה לא מספיק. אנחנו השבוע נעשה שני דברים גדולים. אחד, נעביר את הרפורמות במינהל מקרקעי ישראל בוועדות התכנון והבנייה, חוק הוודלים מה שקוראים, כדי שהסופר טנקר יוכל להמריא, עוד לא המריא. זה הדבר הראשון. והדבר השני, אנחנו ננקוט שורה של צעדים ממוקדים במטרה לעזור גם לזוגות צעירים וגם לסטודנטים וגם לאוכלוסיות נזקקות אחרות בטווח הזה של השנה, שנה וחצי, עד שהתוספות הגדולות של הדיור ייכנסו לתוקף.